הזוג לא הוזכר עכשיו, עד עכשיו בכלל? פשוט אנחנו היינו... צ'וק צ'וק. הקשר בהם היה כל כך חזק. אנחנו היינו הזוג. הלכנו ל-IVF וכולם שם כאילו בעל ואישה, לפעמים אימא וזה, וחי כל הזמן בחדש שיחשבו שאנחנו זוג. אבל הוא לא כמעט. לא, להפך, דווקא זה התאים לו שאנחנו יוצרות. הוא רצה את המטרה הסופית. לבריאות. בשורה התחתונה, מומלץ. לא רק מומלץ, חובה. לא חובה? חובה לזוג, לדעתי, זוג שרוצה ילד ביולוגי, וקשה לו עם אימוץ, שלא יפחד, שלא יחשוש, וגם פונדקאיות אותו דבר. זה לא תהליך פשוט, אבל כל כך אפשרי. אני רוצה לעשות את זה שוב. אני צריכה לחכות עד שאני אעשה עוד 2 מבן זוגי, אבל אני רוצה לעשות את זה שוב. על כיף. אני רוצה... עוד משפט אחד, כתוצאה מכל התהליך הזה, הקמתי אתר שנקרא פונדקאות.info, שלמעשה הוא מאגר המידע הגדול ביותר בארץ בנושא פונדקאות, כדי שזוגות ייכנסו וילמדו את כל התהליך, מה שלי לקח חצי שנה. תודה. אוקיי, כמובן התוכנית של מיקי חיימוביץ' היום בערוץ 10 לקראת 10, עכשיו לקייפ קנברל, תמונה של השיגור שלנו. 5, 4, 3, 2, 1. Booster ignition and liftoff of Discovery, hoisting harmony to the heavens and opening new gates for international science. Discovery has cleared the town. אין מה לומר, יש להם סגנון בנאס"א למרות התאונות ולמרות הצרות והבעיות התקציביות. דיסקאברי ממריאה לפני כמה שניות אל תחנת החלל הבינלאומית. כמו ששמענו את הקהל שאומר, הם עושים איתם גוף או רכב או איך נקרא זה תא שנקרא הרמוני, והדבר הזה יתחבר לתחנת החלל הבינלאומית ובעצם יעבר אמור לעבוד להכניס מעבדה קבועה בחלל. פעם ראשונה שתהיה מעבדה שתסתובב בכל הארץ ואפשר לבצע ניסויים וללמוד עוד, שיהיה לזה יחס מידה, זה נורא יפה. כמובן שתמיד יש את החששות הבלתי חוקיים, מספיק סימני קרח על צינור נאמן רזמי, אני מספר את כל זה כשמשתמש גם בהתייחסות של צ'אלנג'ר, אבל הם אומרים שזה לא יגרום בעיה פה, חוץ מזה גם יש סדקים. לא, אסור. צ'וקו צ'וקו. בואי. איפה כדור? נוי, איפה כדור? נוי, בואי תקחי את הכדור, הנה. כדור! איפה הכדור? קחי. הופה. הופה. בואי, קחי. בואי. בואי, קחי. הופה. טובו טוגו לוגו. נוי. רון רון.